חדר כושר. לא הקיצי אגס כל כך הרבה זמן למרות שהייתי ילד. בואו ננסה את זה עכשיו. מה? למה זה כל כך רך? מישהו שם? בכי? אני לא מבין. מה אני שומע? לך! נו באמת, אל תיגע בי יותר בבקשה. לא בחרת לגנוב, תשב שם. מה יש לנו כאן? וואו, נעליים ורודות. מכאן, מני מצאתי. קומי ותעמדי ליד חבריך. מה? לא. בסדר, קדימה. לעמוד שם. אוקיי. בסדר. טוב, יש לנו עוד אחד. אז איפה היא? אני חושב שאני יכול למצוא אותה איפשהו כאן. בסדר, יש סתם כדורים. הנה, מה אני מצאתי? טוב, מה זה? ראש של מישהו עם כובע?